אני כמוכם כמוני הזדעזעתי מהמקרה המזעזע שפורסם בחדשות. אני הזדעזעתי כמוכם. הפרשה הזו נקראת פרשה מטלטלת. זה נקרא אונס מחריד. אני רוצה להגיד לכם שזה לא אונס, אוריאל. מי שקורא לזה אונס טועה בגדול, זה לא אונס. וזה גם לא אונס של נערה בת 16. וזה גם לא כרגע נתון במספרים. כל מה שמציגים כרגע בכלי התקשורת, זה לא אונס של נערה בת 16. זה רצח של דור שלם של ילדים שדורס ורוצח ילדות מסכנות, אומללות, מכורות לשתייה, סמים, זנות וחולי של הדור המתונף הזה בחיים. זה לא אונס, זה רצח. אז אנחנו רגע אחרי השיעור נשב פה, נדבר, נצחק, נשכח. היא לא תשכח. ההורים שלה לא ישכחו. ואתה יודע מה? אני ודאי לי שינסו להפוך את זה. ינסו להגיד שהיא לא בסדר. והיא הייתה שיכורה, והיא הזמינה את זה בעצמה. והיא קראה להם, והיא עשתה, והיא נגעה, והיא אולי עריכה, והיא שתתה. ודאי לי שזה יהיה הסיפור שיעמוד מאחורי זה, ועוד להשימו אותה. יש דבר אחד שהוא עובדתי, שזה אחר זה, אחר זה, אחר זה, אחר זה, אחד ועוד אחד. ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד, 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 ולא בקצב שאני אומר לכם עוד אחד. אחד, ועוד אחד דקות, ועוד אחד עוד דקות, ועוד אחד עוד דקות, ואולי ביחד, ואולי בתורות, ואולי לחוד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. 30 פחות או יותר מהמספרים עומדים בתורות לאנוס ילדה מעולפת על המיטה, גמורה, לא בדעתה. עומדים 30 סוטים גמורים שהעונש שלהם חייב להיות רצח ממדרגה ראשונה. לא אונס, לא הטרדה, לא קיום יחסים בהסכמה. אונס זה מילה קטנה. אוי ואבוי אם בסוף הם יעשו עבודות שירות. חייב להיות פה ענישה למען יראו ויראו לדורות, שזה לא אונס, זה רצח לא של ילדה בת 16, זה רצח של דור שלם. זה רצח של דורות שלמים אחריה. זה רצח משפחה שלמה. זה רצח של ילדה שנפשה לעולם לא תחזור להיות שלמה. לאן הגענו? ילד גודל עם סמארטפון? עם טלפון חכם? הרי זה הטלפון החכם שעשה הילדים הכי דפוקים בעולם. החכם הזה גמר דור שלם, אוריאל. החכם הסמארטפון הוא הדפקט פון הכי גדול שיש בדור. דור היום מכורים לסרטים פורנוגרפיים כבר בגיל 12. עד גיל 18 רוב הדור מקיים סרטים בעצמם על ידי המכשירים שלהם ושולח לאלה שעשו איתם ומפיץ ברבים אותם. לאן הגענו? הדור הזה גודל נטו לעניין אחד, מין, מין ומין. אנחנו איבדנו צלם אלוקים? זה לא אונס, זה רצח. זה 30, 40, 20, מי יודע כמה שרצחו נערה לכל החיים. אבל מי שאשמים זה ההורים.
שלא חינכו לשמירת נגיעה, שלא חינכו לשמירת העיניים, שלא חינכו לפסוק המתוק ביותר בתורה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. ילדה בת 16 שרצחו את ה-30 בחורים מתואבים שעומדים בתור כמו בקופת חולים לקבל איזה סם, לקבל את אהבתם. אתה רואה ילדה שכובה על המיטה, אתה מנצל אותה? אתה יודע למה? כי הוא ראה את זה בסרטון לפני, הוא צפה בזה לפני, הוא שמע על זה, הוא ראה את זה, הוא נדלק מזה, והוא ראה שיש לו הזדמנות לזה, אז הוא חיכה בתור, כמו לגלוש במגלצ'ה בממדיון. זה שווה, נחכה פה, העיקר אני אגלוש, העיקר אני אהנה. אבל לא, נערה בישראל, בת ישראל זו לא מגלצ'ה, בת ישראל זו לא בריכה, זה לא פגע וברח. בת ישראל זו בת ישראל, ולא משנה איפה היא נפלה. אתה יודע מה מלמדים את הילדים שלנו? בבתי ספר שלנו, במקומות שמהם אנחנו באנו, מהתרבות שאני באתי ממנה, מהמקום שבו חונכתי בבית, תמיד תחשוב שזו אחותך. מי היום מלמד תחשוב שזו אחותך? אני באמת, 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 כולי בצער שאני והוא נקראים בני אדם, כי כשיש בהמה כזאת שנקראת בן אדם, אני מתבייש את הרגע שאני גם בן אדם. אתה יודע למה? כי הבהמה לא עושה את מה שבני אדם עושים. בהמה לא מסוגלת לעשות מעשים של בני אדם. והם נקראים בהמות בזמן שהם הטהורות, ואנחנו בני אדם החיות, אנחנו הפכנו להיות גרועים מחיות. אין חיות יותר גרועות ומכוערות מבני אדם בדורות האלה. אבל עד לאן? עד מתי? זה הולך ונהיה יותר גרוע. זה הולך ויהיה יותר גרוע. עד מתי? אי אפשר יותר להסתיר את זה. אי אפשר יותר גם לא לדבר על זה. אם מכאן לא נזדעזע, מה נזדעזע? שזה יהיה 100 ילדה בת 12? שזה יהיה 200 ילדה בת 8? מה עוד יזעזע אותנו? הרי זה לא הבת 16. זה דור שלם של נערות שעוברות את זה בין בהסכמה, בין בלא. לחשוב שהבת שלך בסדר לא נאנסה, אבל היא הסכימה לזה. איך הגענו לזה? כי שלחנו אותם לבתי ספר האלה. שלחנו אותם ללמוד על חינוך מיני בגיל 11-12, על אמצעי מניעה איך לא להיקלט לרעיון, ואם נקלטת, יש סבסוד להפלות. שלחנו אותם לבתי ספר עם בנים ובנות ביחד, מעשנות, מעשנים, שחטות עושות, נוגעים, נוגעות, ידיים דוחפות, מה לא עושות? ואז אומרים, וואי, איך הבת שלי הגיעה לכזה התאבדויות, לכזה נפש, לכזה תסכול, לכדורי רגיעה, לכדורי זה, לדיכאון, לקשירות למיטה, לאונס, להטרדה? כי לא שמרנו על דברים פשוטים. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. הלכה פשוטה, שמור נגיעה, שמור על העיניים, שמור על הלב, שמור על טהרה, שמור על קדושה. דור שלם של גילאים של נוער 20 ו-30 רוצחים ילדה בת 16, ילדה בשלבים מתקדמים, תחילת החיים, ילדה שלא מבינה מה היא עושה, ילדה שגם היא מבינה, היא עדיין נערה, היא תתנער ממעשיה, מלשון נער, הוא מתנער, הוא לא מודע למעשיו. יום אחד הם גודלים, מגיעים לגיל מסוים, ואז אומרים, איך עשינו את זה? איך היינו מסוגלים? איך נפלנו בחיים? הכל מתחיל מזוג עיניים שחוטאות פוגמות ומהם נופלים. יגידו עליה שהיא הסכימה, יגידו עליה שהיא קראה להם, יגידו עליה הרבה דברים. אבל אתה יודע מה קשה לי יהיה לשמוע? שיפחיתו בהאשמה של אותם נערים שרואים ילדה שוכבת על המיטה, בין מרצון, בין בהסכמה, בין מעולפת, בין שיכורה, בין מבינה, בין לא מבינה.
ונכנסים אליה בתורות, אחד אחרי השני, ורוצחים לה את הלב, את הגוף, את הנפש, לדורי דורות. זה לא הגיוני. זה דברים שלא היו ולא נשמעו ולא נבראו. אבל בדור שהכל מותר בו, בדור שכל דבר שאתה אומר קצת מהתורה זה כבר נחשב להדתה, בדור שאתה קצת מדבר דברי תורה או שאתה קצת נראה עם דמות תורנית, אז אתה כבר נחשב פנאט ואסור לשמיע. רוצה להגיד לכם שכל הקדמה שהתקדמנו, ראינו, עשינו, נגענו, היא רק הרסה וגמרה לנו את החיים. מרבה דעת, מרבה מחוב. ככל שתדע יותר, ככל שתראה יותר, ככל שתחווה יותר, אתה תכאב יותר. אבל זה אשמה של ההורים, ששולחים את הילדים מגיל קטן לגנים, שכבר מגיל קטן משחקים שחקות נוגעים ונוגעות, ואז לבתי ספר ששם כבר מתאהבים מתאהבות, אני המלכה והיא מלכה ומי המלך של הכיתה, ואז שטיפה גודלים ושומעים ורואים ולסדרות מחורים, אז מגיעים לבת ספר ואז רואים ילדה שהזכירה את הילדה של אתמול מהסרטים, אז בוא נתחיל, בוא ניגע, בוא נעשה, בוא נתקדם, כי ככה העולם חי, כולם עושים, אז למה לא גם אנחנו? אנחנו חלק מהחיים, חלק מהסרטים, הפכנו לחיים בסרט, חיים לפי הפרסומות, חיים של מסכנים, וחושבים שעדיין חיים של נהנים. אבל כל ההנאה הזאת תצא לנו מהעיניים, כמו שהיא נכנסה לנו מתוך העיניים לחיים. הדור הזה איבד כיוון. הפכנו את הדברים הכי משמחים לדברים הכי עצובים, את הדברים הכי קדושים לדברים הכי מסוכנים. שמחת בחגיך והיית אך שמח, שבת תשתה יין, בחגים תשתה יין. היום אדם לא מחכה לשבת ולחגים, כי הוא שותה יין ואלכוהול יום יום בחיים, אז החגים והשבתות כבר נהיו לו כמו יום רגיל. אין כבר טעם טוב בטעמים הקדושים. אפילו הקידוש והקדוש של היין הפך לדבר הכי טמא והכי מסוכן בחיים. הדבר הזה של גוף וגוף, החיבור של גבר ואישה, היסוד שלה ושלו שמתחברים יחד בעולמות העליונים, מי שקצת למד קבלה, זה החיבור הכי קדוש והכי גבוה שקיים בעולם, שקיים בכל העולמות. זה החיבור המקודש ביותר, והפכו את היסוד כבר לא לקדושה אלא לסכינים בתחתונים, שהיום זה כבר לא קדושה ותארה, זה בנים, גברים שבאים לנשים עם סכינים. הם כבר לא עושים אהבה, הם כבר לא מביאים ילודה, הם לא מביאים את הדור הבא, הם רוצחים איתו עם סכין חדה, הם רוצחים אותו כל רגע ורגע, שהפכו את הקדושה לטומאה, את המתוק למר, את הטהור לדבר הכי אכזר. לאן הגענו? הגענו למקום אחד, לזעוק לאל אחד, מי להשם אליי? שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד, שישלח משיח צדקנו, שיגאל אותנו כבר מהגועל הזה במהרה בימינו. אמן ואמן. הלוואי ומהשיעור הזה נדאג לילדינו שלא יהיו האונס, הרצח הבא. ואתם חושבים שאונס זה רק אונס או רצח? ילדות קטנות שמתאהבות בנערים דרך האינטרנט ודרך פייסבוקים, דרך האינסטגרם והטיק טוקים, מתאהבות, משתגעות, חושבות וואו, מה השגנו בחיים? וואו, איזה חתיך עולמי, איזה יפיוף, וואו, החיים, הנה החיים. בסוף שם מוצאים את המתים הכי גדולים. כי יש גיל לאהוב, יש גיל לעשות, יש גיל להיות, יש גיל לתת, יש גיל לקבל, יש גיל, יש עת. עת ועת. לכל דבר יש עת בחיים.
יש את הנאורים שמתנגדים לחתונה בגיל מוקדם של 15-16. אוי לאותם פדופילים שמחתנים ילדים בגיל 17-16. מסכים איתם, זה מוקדם. אבל למה את לא אומרת אוי לאלה ששוכבות בגיל 14? עם 2, 3 ו-4 בחורים. למה את לא נגד אותם אלה ילדות או בחורים ששוכבים בהלן הלן עם כל מה שהם רואים? אתם יודעים, אם היא מתחתנת איתו, לפחות זה רק הוא והיא, לכל החיים, או עד שהם מתגרשים. אבל לא, זה קטנים, זה פדופילים, זה סוטים. אני רוצה להגיד לכם שהרבה יותר סוטים ופדופילים, זה אותם ילדים שבלי נישואים, בלי כתובה, בלי התחייבות, בלי הבנה, בלי הדרכה, עושים כל מה שהם רוצים, וגומרים דור שלם, שהולך פה, חי, אבל מת בחיים. בוא נשתנה. בוא נשנה את עצמנו. אחרי שהתקלקלנו, אבל על אחת כמה וכמה, את ילדינו, שלא יעברו גרם ממה שעברנו. כי הגרם שעברנו, זה קילו שהם עוברים לעבור. כי מה שהדור שלנו עבר, זה גרעינים. זה פיצוחים לעומת מה שהדור הבא הולך לעבור וכבר עובר.